נקודת אחיזה. אני מחפש אותו. הכי טוב, שורש כף היד. אני אסכם. המרחק הזה בין הקאט לרנדורי, צריך לצמצם אותו. אם אני זז לפה, הרבה פעמים יש לי פה צקי. או לחלופין, לפה יש לי צקי. אבל זה מאוד קשה, זה הטופ של הטופ של לבצע הטלה בקרב. אני יוצר דבר כזה, בלוק ואוסף את הרגל למעלה. אני מכניס את היד, זה אחד הדברים הקשים שאתם תגיד אליי. אני לא משנה את האפיקה, אני פשוט את האפיקה. פוי משקל. בלי אחד, שתיים. אוויר קיוס, כל קיוס חזקות. לא משנה, הוא נבע את עוד. עוד, שתיים. כן? אני דאג. אני מרים, יהיה את המחת הרוגה. אני בצד שלו. עם הכתף על המחלק שלו, אבל חפשתי גם פה. עם היד הזאת אני עוצר אותו ואני יכול לשלוט. אז אני יכול לשלוט אותו. היא למעלה, ואני יכול לשלוט אותו ישר. הוא צריך לתרגל על שני הדברים האלה. הוא רק מתרגל שרה. עכשיו מה שאני אעשה זה דבר כזה. אני נכנס, כן? נימה אותי, כן?